שלום עליכם. שמי פרנקלין ופנר. והיום, קודם כל אני צריך להתנצל בגלל העברית שלי, שזה לא 100%, אפילו אחרי 30 שנים שאני בארץ כבר. בעיה שכל הזמן עבדתי, קראתי, הכל היה באנגלית כרוב הזמן, אבל בגלל זה, אבל במקום להמתין עוד 10 שנים עד שהעברית שלי תגיע לרמה שצריך להיות, אני לא אמתין, מכיוון שהמסר שאני רוצה להביא לכם, נדמה לי שזה חשוב היום, בגלל חשיבות של מה שמתרחש שני התחומים האלה, גם בתיאטרון, עבודה של מבו מיינס, מאוד חשוב, וגם עבודה של הרב יהודה אשלג, מאוד חשוב, זה הולך וגדל, השם שלו הולך וגדל הרבה בארץ בישראל, וגם בכל העולם היהודי. אז אני לא רוצה להמתין, אני אסתכן איכשהו, עם העברית שלי. אוקיי, קודם נקודה 2. איך אני מכיר מבו מיינס? שנה 1976 בערך, הייתי בניו יורק והיה לי הזדמנות ללמוד מהלהקה הזאת. הבמאי הראשי שם זה לי ברור, השם שלו, עדיין מנהיג גדול בתיאטרון העולמי. בזמן ההוא, בתקופה ההיא, רשמתי הרבה רשימות. אבל יום אחד הגיע אש ונשרף כל הבית שלי, של המשפחה, בהרים בניו יורק, ונשרפו כל הרשימות. אין רשימות, חבל. אבל יש כמה תרגילים שאני זוכר. אחד מהם מאוד חשוב, זה נקרא לגלוג על צורותיך. Mocking your forms. לגלוג על צורותיך. אז קודם בן אדם שחקן צריך צורות שהוא ימצא דרך העבודה היצירתי שלו ואחר כך ללגלג אותם, ללגלג עליהם, אולי ככה זה נכון. מה עוד? הנקודה השלישית, קורות החיים של הרב יהודה אשלג. לפי מה שקראתי, הוא נולד במשפחה מאוד מפורסם, מכובדת, במסורת של החסידים בפולניה, וקיבל חינוך מאוד מסורתי. הוא היה תלמיד חכם מאוד מפורסם. אבל מה שיוצא דופן לגביו, לגבי החינוך שלו, הוא גם התעניין בפילוסופיה חילוני. במיוחד הפילוסופיה הדיאלקטי, מסורת של, הוא למד בגרמנית המקורי, הוא למד את הגל ושופנהאואר וניטשה, ואיך שהוא הכיר את הקומוניזם, מרקס, עד שהגיע סטלין ברוסיה, ואז מה שקראתי זה, סטלין לא מצא חן בעיניו מה שהוא עשה ברוסיה. אז הרב אשלג פיתח גישה מיוחדת שלו, זאת אומרת חסידות עם דגש בכיוון של החיים החברתיים של הקהילה. וזה מה שמתרחש הרבה, מה ש...
נמצא הרבה בקהילות של אשלג עכשיו, למשל אני גם פה ביישוב אדם בצפון ירושלים ויש פה קהילה אשלג ורואים בדיוק הגישה הזאת, איך זה פועל, זה דבר יפה, משפחות עם הרבה ילדים ואנשים מהרבה התלהבות, שרים ורוקדים ולומדים, הכל מתקדם מאוד טוב. אבל ואני, מה שחסר להם לדעתי זה בדיוק מה אני רוצה להעביר היום, להתעמק בעומק יותר בפילוסופיה דיאלקטית, שהרב אשלג עצמו למד. ומכיוון שלא מבינים מספיק בעומק היסוד הפילוסופי של הגישה שלהם, לא כמו הרב אשלג הבין את זה, אז יש בעיה שנטייה להפוך לקהילה חסידי כמו כולם, כל קהילה חסידי, זאת אומרת יש רועה ויש צאן של כבשים באים אחריו, מילה אני לא מצא. אוקיי, יש צאן עם כבשים, וזאת הבעיה של כל החסידות. אז אני מקווה שתבינו, תראו יותר טוב מה אני מכוון להגיד דרך השיעור הזה. אוקיי, נקודה שלישי לרביעי. עכשיו נגיע לעניין היסודי בגישה של הרב אשלג עצמו, שקשור במיוחד לתרגיל שאני רוצה לבצע עוד מעט. זה רעיון שיש בורא ויש הנברא, העולם שנברא, ויחס ביניהם. זאת אומרת, שניהם נובעים, זה שפע מהשם עצמו. האור, הצד של הבורא זה האור, והצד של הבריאה, של העולם, זה הצד של מה שהוא נותן תווית, המקבל, כאילו יש איזה רצון בבריאה, בעולם הזה שלנו, שכל יצור רוצה משהו, זה אני רוצה. ואם אני רוצה הזה מאוזן באופן לפי כל הקבלה של הרב אשלג, אז זה מאוד טוב. זה מגיע בסוף לתיקון העולם, והאור, האחדות, מביא בחזרה את העולם שהוא ברא, שיש השתלבות שניהם ביחד בסוף, בזמן שמגיע המשיח. זה הכוונה. אבל אם זה לא מוזן, הכל לא מוזן בעולם שהנברא, אז אני רוצה הזה, רוצה יותר מדי. לא מרוצה, ורוצה הכל רק לעצמי. תאוותני, חמדנות. הרעיון לקבל זה בכל הרבדים, גם למשל אבן רוצה לקבל משהו, אם יש אבן פה, הוא רוצה לקבל משהו, אם אני אפיל אותו, הוא נופל כדי לקבל מה שהוא רוצה. זה דוגמה של הרצון לקבל באבן. הבן אדם רוצה דברים יותר מסובכים, ויש יותר נטייה להגזים. ואם בן אדם מגזים, אז הוא הולך לאיבוד, וזה נקרא הרע, מה שאיבו, הרע. אוקיי, זה בסיס בתיאוריה. נקודה חמש. איפה אני נמצא במסגרת הזה? זאת אומרת,
בצד אחד יש הרה והשלג, בצד השני יש עולם של התיאטרו הניסיוני, למשל ליברור הבמאי. אני לא ליברור ואני לא רב השלג, אני לא מעמיד פנים כאילו אני רבי השלג. אני לא רבי השלג בכלל, אני לא שום רבי, שום רב. וגם אני לא מעמיד פנים כשאני ברמה של הליברור בעולם של תיאטר ניסיוני, זה לא השקעתי כל החיים שלי לפתח את הכישרונות האלה. אבל למדתי משני הצדים, ואני איש כזה שאוהב לשלב דברים. אני אוהב להכניס בעבודה שלי, שאני עושה גם בעבודה יצירתי בתיאטרון, גם במוזיקה, גם בווידאו, וגם בתרפיה גשטלט שאני עושה, בכל התחום האלה, מה אני כותב גם, אני לוקח מפה ושם, מכל מיני מקומות, מקורות. ועכשיו תראו היום איך אני משלב דברים. אולי זה ימצא חן ביניכם, אולי לא כל כך ימצא חן ביניכם, זאת בעיה שלכם להחליט. אבל אני, במצפון שלי, יש לי את הצורך הזה להציג מה שגיליתי, בתקווה שלפחות אולי כמה יסכימו שזה כדאי מה אני עושה. אוקיי, זה חמש, עכשיו נגיע לעבודה המעשי שלנו, תרגיל הזה, לגלוג על צורות. נתחיל עם הרעיון עוד פעם של המקבל. הבן אדם שניקח את המצב שבן אדם לא מרוצה, רוצה יותר מדי. המערכת לא מוזן, יותר מדי זה, יותר מדי זה, לא מספיק זה, לא מוזן. בן אדם צריך תרפיית גשטולט או משהו, אבל נגיד זה לפני תרפיה שלו. אוקיי, אז למשל, דוגמה יפה של בן אדם שרוצה יותר מדי, זה בן אדם שרוצה יותר מדי כסף. הכל יהיה כסף בעולם יהיה בשבילי, רק בשבילי. אני אקח כסף ממכם, ויהיה לי המון כסף בבנק ובבית, גדול, בית גדול, אני אקנה לעצמי אישה שצריך כסף. גם זה אישה יפה שרוצה כל הדברים שאני קונה, אז יהיה לי טוב מאוד. בסדר? אז אני אקח כסף, זאת הצורה. אתם רואים? צורה. אני רוצה זה, אני רוצה זה, זה. עכשיו אני אעבור לכאן, הסטודיו שלי. צריך יותר מקום. דרך אגב, זה הסטודיו שלי, מיני סטודיו. בדירה שלי, לא משהו יפה, אבל אולי נסתדר. יש לי עד מכאן, עד כאן, לעשות כל התרגיל.